תרצה את חברך בשעת כעסו, אל תנחמנו בשעה שמתו מוטל לפניו, ואל תשאל לו בשעת נדרו. ואחרי זה כתוב ש... כן. אחרי זה כתוב, אל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. ארבעה דינים, ארבעה הנהגות, והן כל כך מעשיות וכל כך מחייבות. בעצם זה אומר, חכה שנייה, מה הלחץ? יש משהו שיצבן אותך. אז מישהו לא קיבל אותך, מישהו הרגיז אותך. חכה, זה פשוט מתכון עצה לחיים. אם אתה מגיב מיד, אתה רוצה לתפן אליו, חכה. הזמן זה משהו, זה משנה את הכל, גם כלפי זה שמגיב וגם כלפי הנידון. כשאתה מדבר איתו בשעת כעסו, אתה עושה שני חטאים. א', היא לא תצלח, ב', אתה מכשיל אותו בעוד, וג', אתה לא נותן לו את התועלות שיש בכעס, ואת הרגש הזה שיכול להיות שהוא לא היה צריך. אבל הכעס הזה, הקדוש ברוך הוא ברא את התכונה הזאת, ויש לזה מקום, ואם אתה לא נותן את המקום לכעס, אז אתה מבטל אותו, והוא לא יפנוי לכלום. וזה אותו דבר לגבי לנחם אותו. אם יש לו אבילות, ואתה לא נותן שום מקום לאבילות, אתה מיד מתחיל להרצאות, ומיד מתחיל שיעורי אמונה, ומיד מטיף לו בעצם שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה, ויש דין, ודברים שלא מרגיעים, וכי אין לו נפש לדבר הזה, וגם הקדוש ברוך הוא כן רוצה איזשהו מקום לאבילות, אתה דוחק את המקום הזה לאבילות, אז אתה פוגע ולא מנחם, אלא ההפך. וזה מה שרב שמעון בר יוחאי אמר כשהוא ניסה לנחם בצורה יותר מדי שכלתנית. הוא אמר, חבל שעסקתי בדברים בטלים, כי זה היה בטל, זה לא הביא לנחמה, זה הביא לדברים נוראים, להפך. אל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו, זה מושג אדיר בחינוך, שאבא לא ינסה לתפוס את הבן שלו, וגם למרות שהוא רוצה לחנך אותו, והוא חושב שכדאי להשתדל אפילו לתפוס אותו. ההפך, המעמד הזה שתפסת אותו, השפלת אותו, זה מעמד שהפוך, ראית משהו ואתה לא חותר למגע באותו רגע, אז זה הרבה יותר עוצמתי, כי כשאדם שאת כלכלתו אתה בעצם הופך אותו למקולקל. ויש הרבה סיפורים כאן על הרב קוק שקראו לו בלחץ, אמרו, יש חילול שבת למטה, תבוא איתו להפקנת שבת, מחלים את קדושתה של ירושלים. הוא אמר, לא רוצה. והם ניסו גם להשתמש בזה נגדו, שהוא לא אכפת לו, הוא לא עומד על משמר השבת, כמו החרדים. ואחרי שהם הלכו, אחרי שעוד חצי שעה, הוא אמר, זהו, אני מתלבש שהולך לשם. אמרו לו, חשבתי שאתה לא רוצה. הוא הלך, כשלא היה מולה, החנות עדיין הייתה פתוחה, אני פעם גם הייתי באיזושהי הפקנת שבת, שחבר'ה התבייתו על איזושהי חנות, אבל בא הרב קוק אחרי זה, כשהחנות עדיין פתוחה, הוא ראה אותו ודיברו, והוא אמר, זה אופי אחר להפקנת שבת. אם זה בשעת הריתחה, אף אחד לא עושה כלום. אם אחרי שהכל נרגע, ואז הוא מבין שאני יצאתי בליל שבת מהבית שלי, זה אירוע אחר. ואותו דבר בהרבה דברים חינוכיים. בוקר טוב.